אם הוציאו ספר לקריאה ד' פרשיות נמצא בפסול, אפילו אחר הקריאה צריכים להוציא עוד פעם ספר אחר לקרוא בו בלא ברכה. ועוד דבר, פרשת זכור, פרשת פרה, אנחנו דיברנו על זה שבוע שעבר, אנחנו היום נדבר רק אולי על דיני מחיית עמלק בדיני, מה דיני מחיית עמלק, איך זה. אם דילגו פסוקים שהם עיקר חובת היום, כגון אם סיים בפרשת פרה בגיע היום וחכם, צריכים לחזור להוציא ספר ולקרוא מחדש וכל הפרשה עם ברכה. אם דילג דברים שלא מעיקר חובת היום לא חוזר. ראוי שהעולה למפטיר בפרשת זכור יכוון להוציא את הציבור גם בברכות. יש אומרים שם בפרשת שקלים, יותר טוב להוציא את הציבור בברכות. בני אדם שנמצאים בבית סוהר או חולים, מותר להביא ספר תורה בשביל להוציא אותם חובה פרשת פרות, פרה. להסתפק אולי גם בפרשת פרה. ועל תרומת הדשן, כשקוראים בשניים מקרא אחד תרגום, היה קורא גם את הדעת פרשיות, אבל פוסקים אחרים לא הזכירו את זה. הוא קורא את זה, היה קורא שניים מקרא אחד תרגום. עכשיו, מי קורא את הפרשיות האלה? פרשת זכור בפרה צריך להתחיל שיהיה קורא גדול שידע שהביא שתי שערות. אם בעל קורא גדול אפשר לענות לתורה גם ילד בר מצווה שכבר בן 13, אף פי שלא ידע שהביא שתי שערות. אבל הם קראו, בטעות קראו לקטן, אז אם הקטן קורא, אז זה לא טוב, צריך לקרוא את זה מחדש. אם הוא רק עלה לתורה ולא קרא, רק אבל קורא קרא, והוא היה מבוגר, אז זה יצא ידי חובה. לכן בדיעבד, יש שם הרב עובדיה כותב, שאם בדיעבד קראו פה ילד כזה לתורה, לפעמים בשבת לפני הבר מצווה עולים לתורה למפטיר. ילד כזה שעלה לפני הבר מצווה, כיוון שהבעל קורא הוא אדם גדול, אז לא נורא. אחרים, הוא מביא יותר את הדעות המקלים. אני חושב שפה בגלל שיש כאן כבוד הבריות, ילד ביש, הכין את עצמו להפטרה, אז ככה. המנהג הוא שגם פרשת שקלים, פרשת החודש, הם קוראים לקטן למפטיר. אף שהקורא גדול, בשעת הצורך, כהונה בר מצווה אפשר לעלותו, בלבד שהקורא יהיה גדול. יש נהגו שבדל את פרשת הללו, ואני מפטיר את חשובי הקהל. עכשיו, יש מנהגים, אצל החסידים משתמשים עדיין במנהג הזה. זו בעיה אצלי לא פשוטה. היום, אני אגיד לכם, בחוץ לארץ, היו מוסיפים יוצרות. אני לא יודע איך פה, התפללתם פה בישיבה אתמול? הוסיפו בתפילה משהו? לא. לא הוסיפו כלום. זה מה שעושים בעולם הישיבות לא מוסיפים. בעולם הישיבות לא מוסיפים כלום, אני אגיד לכם גם למה. בחוץ לארץ, בין כך הם לא מבינים עברית. אתם אולי לא מבינים, אז הוסיפו גם את, היה להם נוח להגיד את כל ההוספות האלה. זה דברים עמוקים מאוד, לא, לא, המילים שם לא מובנות. אז לא היה אכפת להם. בארץ שאנחנו מבינים את התפילה, ולהגיד תפילות שאנחנו לא מבינים, אנחנו מרגישים לא נוח. הפסקנו, בעולם הישיבות הפסיקו להגיד, גם חבר, מרגישים כאילו זה ביטול זמן, אני לא מבין מה שאני אומר, למה לי? אבן עזרא בקהלת, פרק ה', כותב נגד האלה שהם קוראים את הפיוטים האלה בלי להבין אותם. לכן אנחנו בעולם הישיבות היום לא קוראים את היוצרות, זה נקרא יוצרות. יש לכל פרשה יוצרות. בכל זאת, בבתי כנסת הישנים של ירושלים... אפשר ללמוד? אפשר ללמוד אותם, אבל זה צריך הרבה עבודה. בסידור, אין לי כאן סידור, תביא שם, אני חושב שסידור, אתה רוצה, אני אראה לך את זה. יש שם סידור, הייתי מראה לכם מה זה יוצרות. תסתכל אם שם יש סידור. אני חושב שהיה כאן שיש סידור. הנה, למטה יותר. שורה שלישית, למטה, למטה, עוד. מה זה למטה? כאן, כאן, בשורה הזאת, שמאל עליך, שמאל עליך, תסתכל. החום, זה לא סידור. זה, על יד זה, זה לא סידור. זה סידור. תסתכל כאן, יש יוצרות. אני אראה לך מה זה יוצרות. זה לא מובן. קשתי.
כאן יש עשרות. תייצות אנחנו היום, בישיבות לא הפסקנו להגיד. אמנם היום אומרים את זה בירושלים, אחרי התפילה, החסיד אומרים את זה בתוך התפילה. ממש בתוך התפילה, תייצות. הנה, כאן יש לך תייצות. או יוצר פרשת שקלים. זה דברים עמוקים. אם אתה לא לומד את זה, אתה לא מבין. אז כיוון שאנחנו היום לא למדנו את זה, אז אנחנו אומרים את זה. זה לא חובה. זה טוב, זה ראוי. זה טוב להגיד את זה. אז אנחנו לא אומרים את זה. בישיבות לא אומרים את זה. תסתכלו את היוצרות כאן. אנחנו לא אומרים יוצרות. העולם הליטאי הפסיק להגיד יוצרות, במיוחד בארץ ישראל. הפסיק להגיד? יוצרות. ארבע פרשיות יש יוצרות, יש פיוטים מיוחדים. אנחנו הפסקנו להגיד את זה. למה? בגלל שאנחנו לא מבינים מה שאומרים שם. לא מבינים? אם אתה לא לומד את זה, אתה לא מבין מה שכתוב שם. מי ממשיך להגיד? החסידים ממשיכים כי הם... מבינים יותר מלגיד. לא בגלל שמבינים. אצל החסידים יש עניין לא לשנות מסורת. יש להם עניין גדול. הם יותר מקפידים לא לשנות מסורת. זה פרדוקס. הם שינו את המסורת יותר מכולם, יש להם מסך אחר מה שאנחנו מתפללים. אז אולי בגלל זה, זה קונטרה. כיוון שהם שינו את מסך התפילה, אז הם שומעים יותר על מסורת. זה תמיד ככה, זה הולך... הם שינו את הנוסח ספרד, זה נוסח חדש שהם חידשו. אז לכן הם, מצד שני, אז הם שומרים יותר על המסורת, אז הם אומרים את היוצרות. בחוץ לארץ היה קל להם לומר יוצרות, בגלל שהם לא הבינו גם את הסידור. את זה לא הבינו, את זה לא הבינו. בחוץ לארץ היה יותר קל מה? להגיד יוצרות, כי הם לא הבינו את התפילה בין כך. לא ידעו עברית, אז רק קראו. אז כבר אין הבדל בין התפילה לבין יוצרות. פה בארץ שאתה מבין מה שאתה עובר, אז את היוצרות אתה מרגיש שאתה לא מבין מה זה, אז אתה לא יכול להגיד את זה. אחרת ככה אני מרגיש, שפה בארץ הנוסח אשכנז, כמעט כולם, לא יודע אם כמעט כולם, אנחנו ביטלנו. יש פה גם? פה יש, אני לא יודע, פה, כן, גם פה בטח יש יוצרות. תראה לי את היוצרות, מה שראית אותה. תראה לי את היוצרות. היוצרות הן דברים עמוקים, אם אתה לא לומד אותם, אתה לא מבין. יוצא לברשת שקלים, זה? כן, אם אתה לא מבין, אם אתה לא לומד, אתה לא מבין מה שאתה קורא. יוצא לברשת זכור, יוצא לברשת זה. פרה ואחר כך הוא פשוט, החודש ישמע את הכל. זה כתך כזה, מה יש לו לא שום דבר? מה זה, מה ביוש יוצר? יוצר, בגלל שהיו אומרים את זה ב... ביוצר המאורות, חלק היו אומרים כבר ב... ממש, בברכת קריאת שמע. בין שמע לשמע בין ברכה? בתוך הברכות, היו חלק מעורים, חלק הרבה בתוך 18, זה היה... החסידים עדיין אומרים את זה, ואני מסביר גם למה, כי הם יותר שומעים על המסורות, למרות שצריכים בשינויים גדולים. חב"ד זה אחרת, סדנה זה אחרת, כל אחד יש לו את ה... אולי בגלל זה יש להם דווקא, בגלל ששם החלו הרבה שינויים, אז הם שומרים על מסורת יותר, כדי שאדם יזכור כמה חשוב מסורת. אז אנחנו את זכירת המכירת המלאק נשאיר כבר... זה מחר, ונדר אולי נלמד את זה. מחר אנחנו נלמד בעזרת השם, ב-11 אנחנו נלמד את הדיני שקלים. את המצוות השקלים, אף על פי שכבר קראנו בשבת, אבל את האחד באדר מרכזים על השקלים. אז מחר, בלי נדבר, בספר החינוך נלמד את המצווה של שקלים.